היי, כאן עומר מאינטרפוטו ולומוגרפיה ישראל. עכשיו אני הולך להראות לכם את המיכל החדש שלנו לפיתוח שחור לבן. המיכל הזה, לבוקס, בעצם הגיע מחברה בשם ארסי מאגו, חברה איטלקית שהחליטה לעצב מיכל חדש, שיחליף את המיכלים הפשוטים של פעם, וינסה להקל על אנשים בזמן שהם מפתחים סרטי שחור לבן, בעיקר בבית. אנחנו הולכים להשתמש בו במעבדה שלנו ולהוסיף אותו לארסנל הכלים שלנו. אז בעצם המתקן מתחלק לשניים. החלק הראשי הוא בשביל 35 מילימטר, הפורמט הרגיל והמוכר. החלק השני הוא מודול שבעצם מאפשר לנו להשתמש במוצר הזה על סרטי 120, סרטי פורמט בינוני. אז ככה נראה מיכל הפיתוח של לבוקס. ריל מיוחד ביחד עם לידר למיכל הפיתוח. אז במצב רגיל אנחנו סוללים את הסרט על רילים כאלה. בלבוקס הריל שלנו הופך להיות קצת עושה רושם של חזק יותר ועמיד יותר. נעשה באיזה מדפסת תלת מימד מחומר די טוב. במקום שאני אצטרך להעביר את הסרט בסק חושך לתוך ריל שכזה, אני בעצם מכניס את הסרט as is לכאן, והמכונה, הלבוקס, עושה בשבילי את כל העבודה. אני לא צריך להשתמש יותר בסק חושך, מכניס הכל ישירות לתוך המיכל. קול. קול, קול, קול. כשכאן יש לנו תופסן שתופס את הסרט, ובעצם עוזר לנו לגלגל ללא צורך בסק חושך את הסרט לתוך הריל. אני עכשיו הולך להכניס סרט טסט. עכשיו אני הולך להכניס סרט צבע רק בשביל לבחון איך זה עובד. עכשיו תהליך הסלילה מתבצע כמו שצריך. אני בעצם יכול לראות איך הסרט נסלל לתוך הגלגלת ומותאם לבפנים. אוקיי, עכשיו אנחנו ניקח את החלק השני. החלק השני בלבוקס בעצם מותאם לפורמט בינוני, פורמט שהוא גדול יותר מפורמט 35 מילימטר. זה בעצם חלק נוסף, מודול נוסף שמתאים את עצמו למתקן. אז יש לנו בעצם בתוך הסט מין מעריך, זה לגמרי מודולרי. בעצם יש לנו צד אחד שהוא ל-35 מילימטר, ויש לנו חלק אחר, מודול אחר, שהוא מיועד ל-120. אנחנו בעצם יכולים לשחק עם זה בצורה הזאת. מי שלא יודע, בעצם סרט מפורמט בינוני מגיע במין עטיפה כזאת. העטיפה עוטפת את הנגטיב מצד אחד, ובשביל לפרק את זה אנחנו חייבים להשתמש בסק חושך. אז מה שאנחנו עושים פה, יש לנו כאן בתוך הלבוקס אפשרות אוטומטית. זה בעצם מפרק לנו את השכבת נייר משכבת הנגטיב ובעצם מפריד אותו כך שהנגטיב נשאר בפנים והנייר יוצא החוצה. אז אנחנו בעצם מקבלים פה ריל שונה ל-120. יש לי כאן סרט, סרט של ברט הצלם שלנו. מה שקורה כאן, בעצם יש לנו חלק שאוסף את הנגטיב לתוכו ובעצם מחביא אותו. ברגע שאני מסובב. אוקיי, אז אנחנו בעצם מכניסים את חתיכת הנייר הקטנה פה. אז אני סוגר את המכסה, מוציא את הנייר. אוקיי, הנייר שוטף את הנגטיב בצד, אני אזרוק אותו. עכשיו, כשאני פותח את המכסה, הסרט אמור להיות מכוסה. בואו נראה אם זה אכן ככה. אני מקווה שהוא אכן ככה. וואו, סרט אשכרה מכוסה. זאת אומרת, סרט פה נמצא בפנים. זה החתיכה של הסרט. החתיכה הזאת אכן נחשפת לאור, אנחנו חייבים לחשוף אותה לאור. אין לנו ברירה אחרת. זה אומר שחלק מאוד מאוד קטן מהסרט מקבל שריפה קלה. מושך אותו. מוריד את הסלוטייפ וחוזר אל הריל שלי. עכשיו אני אמור לתפוס את סרט ה-120 ולגלגל אותו פנימה. ואני מתחיל לגלגל אותו בפנים.
גלגלתי את כולו. מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם הולך להביא את הכימיקל המוכן שלי, ומוזג אותו לתוך הלב בוקס. אוקיי, בואו נוודא זמני פיתוח. אז אני הולך לשים טיימר, בעצם של 7 דקות, בזמן שאני מוזג את הכימיקל פנימה. תוך כדי אני מערבב קצת את הסרט, נותן לו להתפלש בכימיקלים. אוקיי, יש לנו עוד 10 שניות, ואז אני שופך את הדבלופר. לאחר תהליך הפיתוח, אנחנו שמים פיקסר. הפיקסר מעניק לסרט את השקיפות. נעשה קצת שטיפה. עכשיו אני שם פיקסר. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לעזוב את זה לעוד איזה 10 דקות, לתת לפיקסר לעשות את העבודה שלו. השטיפה האחרונה. טוב, אז הסרט נגמר. כנראה שהיה לי איזשהו תהליך פחות קל בזמן הגלילה שלו, הסלילה שלו. לאחר הייבוש, הסרט יצא מושלם. אין מה לדאוג, זאת אומרת, הסרט יצא ישר לחלוטין. וכמובן שאני אשתפר עם זה לפעם הבאה, אני אבין איך לעשות את התהליך בצורה יותר טובה, כך שזה יעבוד יותר טוב. אבל אכן הפיתוח יצא מושלם, חוץ מכך שהסרט יתקמת. שזה לא אידיאלי כמובן, אנחנו רוצים שהסרט יצא ישר, אנחנו רוצים שהסרט יהיה מושלם, אבל הפיתוח כפיתוח יצא מושלם לחלוטין, בעיקר לסרט הפוצדם של הומוגרפיה. מה שאני עושה עכשיו, אני עושה השראיה קלה בסבון, סבון מיוחד של קודאק, ולאחר מכן אני הולך לתלות אותו בייבוש. אוקיי, אז הסרט יצא מבחינת פיתוח מושלם, אבל תהליך הסלילה היה רע מאוד. זאת אומרת, יכול להיות שבפעם הבאה שאני אעשה את זה, אני צריך לקחת סרט ניסיון ולבדוק איך אני סולל אותו בצורה טובה יותר. אני לא יכול לעבור להשתמש בכלי הזה בצורה מקצועית ללקוחות עד שאני לא יודע לעשות את זה בצורה הכי טובה שיש. אבל מבחינת פיתוח, הסרט אכן יצא מושלם ואנחנו נסרוק אותו. משהו שאהבתי בלבוקס, דבר ראשון, חוויה היא נוחה יותר. זאת אומרת, שאם אני עכשיו לא רוצה להחזיק שק חושך, אני לא רוצה לעבוד קשה בלי לראות מה אני עושה, אז אחרי תרגול של פעם אחת, זה קל. מצד שני, שק חושך קל באותה מידה. מה יוצא יותר זול למשתמש בסוף היום? תעשו את החישוב שלכם. הלבוקס על 35 מילימטר הוא חד משמעית קל יותר והרבה יותר פשוט. כנראה שהעובדה שלא צריך להפריד את הסרט צילום מנייר העטיפה מקלה על התהליך. ב-120 אנחנו צריכים להשתפר, ויכול להיות שגם המתקן עצמו צריך לקבל איזשהו עדכון. אז תודה שצפיתם, אני עומר מאינטרפוטו ולומוגרפיה ישראל. אנחנו נתראה עוד מעט כשנפתח סרט צילום בקפה.